טוב, אז אנחנו מתחילים בשכיבה על הגב. אז מוזמנים להתמקד בככה מנח נוח, למצוא את המרכז שלכם על הגב. אפשר ככה לתת לעיניים לעצם. והזרועות לצדדים פונות אל התקרה. נניח את הרגליים ברוחב הגן, כפופות, כשהברך מעל הברך, זאת אומרת הן מתמחות אחת בשנייה. ואנחנו מאפשרים לעצמנו כמה רגעים להרפות. ממש ככה להתמסר לקרקע. לאפשר לראש להרפות, לשרירי הפנים להיות חלקים, לגרון, הצוואר, לכתפיים, לחזה, לזרועות ולכפות הידיים, לכל האזור של מרכז הגוף, קדמת הגוף, הבטן, אחורי הגוף, השכמות, אגן התחתון, האגן, הרגליים, ממפרקי הירך עד כפות הרגליים. כל הגוף מתמסר כרגע אל הקרקע. אפשר לאט לאט להאריך רגל ועוד רגל, להיות עם רגליים ישרות. ולהפנות תשומת לב אל הנשימה. נתחיל קצת להעמיק את הנשימה. שאיפה מאפשרת לבית החזה מעט להתרומם למעלה. ובנשיפה נרגיש את בית החזה נאסף פנימה בחזרה לכיוון הגב. שאיפה, נרגיש את ההתפשטות של האוויר בחלל בית החזה, את ההתרוממות וההתמלאות שלו. ובנשיפה את ההרפיה שלו מטה. עוד כמה נשימות. ואנחנו נעשה פה מחזור נשימה אחרון, שאיפה איטית פנימה, נשיפה איטית החוצה. ובסיום נפתח עיניים. נביא את הזרועות לצד הגוף, וככה נתחיל כמו שקשוק כזה של הגוף, אז ממש מתוך האגן, תשומת הלב אל האגן, אנחנו פשוט משקשקים את הגוף מהאזור הזה של האגן. פשוט לנהל, לתת לרגליים לנוע בחופשיות בתוך השקשוק הזה. כן, בלי לעצור את עצמנו יותר מדי, איזה תנועה שיוצאת, יוצאת. ונעצור. נביא את הזרועות לאחור מעבר לראש, נמתח את כפות הרגליים בפוינט, ונשיפה נביא אלינו בחיבוק את ברך ימין. פלקס בכף רגל שמאל, סיבובים של כף רגל ימין, ימינה. ממש תחשבו על המפרק הזה, על הקרסול, להניע אותו כמה שאפשר, כאילו אנחנו מגיעים לפינות שלא איננו, או שאנחנו לא מניעים בדרך כלל. וסיבובים של הקרסול הימני שמאלה. ונעצור,
ובשאיפה זרועות באות מעבר לראש, רגליים מותחות מיישר את רגל ימין ואת רגל שמאל קדימה. נרגיש מתיחה טובה לאורך הגוף, שאיפה פה, ובנשיפה נחבק את ברך שמאל. פלקס בכף רגל ימין, סיבובים של הקרסול השמאלי ימינה, סיבובים רחבים, התנועה רחבה למפרק הזה, שהולך להיות היום, כל היום כנראה, סגור בתוך נעל, בלי יותר מדי זרימה, בלי יותר מדי תנועה. ככה ניתן לו תנועה רחבה, ולצד השני, קרסול שמאל לצד שמאל. ובשאיפה מיישר את רגל שמאל קדימה, שתי רגליים מותחות, הזרועות באות מעבר לראש, פוינט בכפות הרגליים, מתיחה טובה על בית החזה, שאיפה, ובנשיפה נביא אלינו את שתי הרגליים, שתי ברכיים בחיבוק אליהם. אנחנו ככה מרימים את כפות הרגליים בפלקס ומפרידים בין הבעונות, וממש מקבצים את הבעונות ביחד. בשאיפה נפתח, נרווח בין הבעונות, נשיפה, נקבץ. שאיפה, והרגליים עדיין בחיבוק אל הבטן. שאיפה נפתח, נשיפה נקבץ. עוד פעם אחת, שאיפה נפתח, נשיפה נקבץ. אוקיי, ונפתח את הזרועות לצדדים בגובה הכתף, ואנחנו מתחילים להניע את שתי הברכיים כשהם ביחד לצד ימין. אז ממש הרגליים נעות בסיבובים ימינה, כשהברכיים, כפות הרגליים כאילו דבוקות אחת לשנייה. ובעצם תנועה לכל האגן. שאיפה קדימה, נשיפה לאחור. תרגישו איך זה משפיע על הגב התחתון. איך נוצרת בעצם יותר הקשתה כשהרגליים מתרחקות, ויותר השטחה כשהרגליים מתקרבות, וסיבובים לצד השני, שאיפה בהרחקה, נשיפה בהתקרבות של הרגליים. אז פה כל האגן מקבל תנועה, ואנחנו כמו עושים ניסוי לגב התחתון. ונעצור פה. נשלח את רגל שמאל ישרה קדימה. הידיים יכולות טיפה להתקרב אל הגוף, ונתחיל בתנועה סיבובית של מפרק הירך לימין. אז מפרק הירך, בשאיפה אנחנו מרחיקים את הרגל, ונשיפה מקרבים, ומפרק הירך מקבל תנועה רחבה. אוקיי? אם אנחנו בדרך כלל נעים קדימה, בעצם רק תנועה קדימה עם מפרק הירך, עכשיו אנחנו מאפשרים לו כמו שימון כזה של המפרק. אוקיי? תנועה רחבה לצד אחד, מפרק ירך ימין לימין, ולשמאל, רגל ימין, שמאלה, שאיפה בהרחקה, נשיפה בכיוון. ככה ממש משלמים את המפרק הזה, זה המפרק הכי גדול בעצם בגוף. בגילאים מאוחרים אנחנו לא שומרים עליו בתנועה, הוא נותן מאוד להישחק. שאיפה בהרחקה, נשיפה בכיוון, וניישר את רגל ימין, נביא אלינו את רגל שמאל, את הברך, ונתחיל פה סיבובים. לימין, עם מפרק ירך שמאל, ושימו לב איזה תנועה נעימה לכם עכשיו בבוקר, אם זו תנועה רחבה, או תנועה ככה יותר עדינה. ממש תהיו בקשיבות. בשאיפה נרחיק, ונשיפה נקרב. תמיד נעדיף לנשום דרך האף. שאיפה ונשיפה, דרך האף.
תשומת הלב אל התנועה שמתרחשת כרגע במפרק, על האזורים גם בסביבה של המפרק, אולי איך היא משפיעה עליהם, וסיבובים לצד השני, שאיפה בהרחקה, ושאיפה בכיוון. עוד סיבוב אחד. ונביא את שתי הרגליים אל הבטן. אנחנו מחזיקים בעצם את כפות הרגליים כלפי מעלה בתנוחת התינוק השמח. אז אפשר להחזיק בכפות הרגליים ואפשר בשוקיים. אם כפות הרגליים אנחנו לא מגיעים למעלה, אז אפשר בשוקיים. ונתחיל בתנועה מצד לצד. עכשיו הרגליים, שימו לב, הם ב-90 מעלות. פלקסים לכיוון התקרה. אנחנו פשוט מניעים את הגוף מצד לצד. בפעם הבאה שאנחנו פונים לצד ימין, אנחנו מיישרים בעדינות את הרגל השמאלית, בפלקס, מעבר לרגל ימין. שאיפה למרכז, נשיפה, שמאל ניישר את רגל ימין בפלקס. שאיפה למרכז, נשיפה, הטיה לצד ימין, רגל שמאל מתיישרת. שאיפה. נשיפה, וכשאני אומרת מתיישרת זה תמיד לכיוון הישר. אנחנו לא מאלצים את הגוף ליישר שום דבר, אלא לכיוון. מעריכים. שאיפה למרכז, נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה ונשיפה שמאלה, רפלקס, חזרה להפי בייבי, במיוחד התינוק השמח, רגע נשב פה עם הידיים על כפות הרגליים או על השוקיים. ניקח פה שאיפה איטית פנימה. ונשיפה איטית החוצה. ונסגור, נחבק את הברכיים אלינו, ניקח פה שאיפה. ובנשיפה נעלה את המצח לכיוון הברכיים. ונרפה, נוריד את הראש, הידיים חוזרות לצד הגוף, לא ממש קרוב, אלא טיפה פתוחות. נעמיד את כף רגל ימין, ונניח מעליה את רגל שמאל. נביא אלינו את הברך הימנית, כשהרגל השמאלית נמצאת מעליה, ונחבק מתחת לברך הימנית. זאת אומרת שיד שמאל נכנסת בעצם במשולש הזה בפנים, ומתחברת עם יד ימין שבאה מהצד הימני. אנחנו בעצם מקרבים את הברך הימנית אל מרכז הגוף, ואת הברך השמאלית מנסים טיפה להרחיק ממרכז הגוף. ניישר פה או לכיוון הישר את רגל ימין, קצת פוינט ופלקס עם כף רגל ימין. פלקס בכף הרגל, אנחנו רגע נשארים פה. ידיים בגובה הכתפיים, נוריד את הרגל הימנית למטה, ונניע מצד לצד את הרגליים במנח הזה. אוקיי? אז הרגל השמאלית נשארת על רגל ימין, ואנחנו מניעים מצד לצד. עושים פיתול עדין כל פעם בצד אחר. שאיפה, פיתול ימינה, נשיפה, פיתול שמאלה, נשאיר רגע את הרגליים בפיתול, ראש פונה ימינה עם כף יד ימין, רגע נמשום פה, ונחזור בחזרה, נעמיד כפות רגליים בחזרה על המזרון ברוחב הגן, הזרועות לצד הגוף. נניח את רגל שמאל מעל רגל ימין, את רגל ימין מעל רגל שמאל, ונחבק את ברך שמאל אלינו. יד ימין נכנסת במשולש הזה, ויד שמאל
בשילוב עם כף יד ימין, מתחת לברך שמאל, אנחנו מקרבים בעדינות את הברך השמאלית אלינו ומרחיקים את ברך ימין. ולכיוון הישר, ניישר את רגל שמאל למעלה בפלקס, קצת פוינט ופלקס בכף הרגל. נרגיש את המתיחה בקדמת הרגל כשאנחנו בפוינט, ובאחורי הרגל כשאנחנו בפלקס. אוקיי, פלקס בכף הרגל, רגל נשאר, נפתח את הזרועות לגובה כתף, נוריד את הרגל בחזרה, רגל ימין עדיין נשארת מעל שמאל, ואנחנו מתחילים תנועה, שוב פיתול מצד לצד. פשוט שחרור של הנוקשות מהאגן, מצד לצד. כך שאיפה כשהרגליים פונות שמאלה, ונשיפה הן פונות ימינה, פיתול והראש פונה אל כף יד שמאל. רגע נהיה פה בתוך המנח. ננשום נשימה איטית, פנימה, ונשיפה איטית החוצה. נרים בחזרה את הרגליים, רוחב האגן, ונביא כף אל כף, כף רגל אל כף רגל, ידיים לצד הגוף, וכמו נעשה עם הפרפר, שאנחנו ככה מניעים את הברכיים למעלה ולמטה. פשוט תנועה כזאת, עוד שחרור של מפרקי הירך. כמובן לא להגיע לשום צד של כאב בשום שלב. אם זה כואב לעשות פחות. ונמשיך לנשום בצורה איטית פנימה והחוצה. אנחנו נעצור. אנחנו בעצם פותחים רק את כפות הרגליים, מעמידים את הבעונות, העקבים נשארים דבוקים אחד לשני, כפות ידיים מקורקעות מטה, ואנחנו מרימים את האגן למעלה. נרפה את השכמות, נרפה את הכתפיים, נרחיק את הסנטר מבית החזה, נרכך את שרירי הפנים, ננשום פה אל הבטן, ולאט לאט נרד חוליה חוליה, נסגור את הברכיים, נחבק אותם אלינו, ומהצד נתגלגל לעמידת 6. אוקיי, אז אנחנו רגע מתמקדים פה, כשהבעונות בפנים, אנחנו לוקחים פה שאיפה פנימה, ובנשיפה באים מעגל לאחור, מותחים את כפות הידיים כמה שאפשר קדימה, הראש בין הזרועות, אנחנו לא מניחים את המצח, משאירים אותו למעלה, רגע מותחים קצת את זרוע ימין, מחזירים, מותחים את זרוע שמאל, מחזירים, שוב מטיילים עם זרוע ימין קדימה, נחזיר, בין זרוע שמאל קדימה, נחזיר, ונתרומם בחזרה לעמידת 6. נוציא את הבעונות החוצה. כן, אבל הידיים לא ממש מתחת לכתפיים, טיפה יותר קדימה. ואנחנו מתחילים פה תנועה, בשאיפה אצל זנב עולה למעלה בית חזה, נפתח סנטר מעלה. נשיפה, אנחנו קודם מתחילים בלעגל את עצם הזנב פנימה, ואז נעגל את הגב העליון, נרחיק מאיתנו את המזרון, ונסתכל אל כפות הרגליים. שאיפה, אל עצם זנב מעלה, בית חזה נפתח סנטר מעלה. נשיפה קודם את הזנב נכנסת פנימה, ולאט לאט חוליה אנחנו מכניסים ומתעגלים. שאיפה למעלה, נשיפה נניע פנימה, ונחזור לעמדת 6. בשאיפה
נרים את רגל ימין למעלה, בית חזה נפתח. נשיפה, נביא את הברך אל המצח, מצח אל הברך, וכף הרגל הימנית נניח בין כפות הידיים. נתחיל פה קצת תנועה, קדימה ואחורה. בשאיפה נבוא קדימה, ובשאיפה לאחור. אתם יכולים גם ליצור קצת סיבובים, כמו התעגלות כזאת, לימין, ועיגולים לשמאל, כמו ככה באמת חופשית כזאת, קצת לשחרר את הנוקשות, את האגן, את הרגליים, מאוד מאוד מקל על האגן, אפילו על האגן התחתון. שאיפה נבוא קדימה, נשיפה לאחור, ננעץ ככה את העקב הימני במזרון, בית חזה פתוח, הגב רוצה להיות ארוך, ניקח פה שאיפה, ובנשיפה נתרכך למטה לכיוון הברך. נקופל בחזרה את הרגל, וניקח אותה אחורנית בחזרה לעמידת 6. בשאיפה, רגל שמאל עולה למעלה, בית חזה נפתח, מבט מעלה, נשיפה, ברך אל המצח, מצח אל הברך, וכף רגל שמאל בין כפות הידיים. שאיפה, ננוע קדימה, נשיפה לאחור. נרגיש איך צד שמאל ככה לאט לאט נפתח, מתארך, מקבל תנועה, הזרמה חדשה של דם, אנרגיה. שאיפה קדימה, נשיפה לאחור, וקצת תנועה סיבובית. אין פה נכון או לא נכון, זה ממש ככה להתחבר להרגשה פנימית, ומה שטוב ונעים לעשות הבוקר. סיבובים קצת בצד השני. ונעצור. הגענו הולך נכון, אנחנו מרצים את העקב השמאלי במזרון, ניקח פה שאיפה להאריך את הגב, ונשיפה נביא את הבטן בכיוון הירך, אל תנסו בכוח ליישר את הרגל, ושאיפה נתרומם עם נשיפה, נביא את האגן לאחור, והפעם רגל לנוח, נניח את המצח, הזרועות באות לצד הגוף, נשלב כפות ידיים מאחורי הגב התחתון, הנה נסיק את כפות הידיים מהגב וטיפה נניע את הכתפיים, את הזרועות מצד לצד. נוריד ונתרומם לישיבה. ממש לקראת הסוף, נביא את הזרועות לצד הגוף, בשאיפה ממתח למעלה, כפות ידיים עולות למעלה, ובשאיפה זרועות יורדות מהצדדים למטה, והסנטר בא אל בית החזה. פשוט מתיישב פה רגע בצורה נוחה, זה לא חייב להיות עם הרגליים המסוכנות, אפשר גם ישיבת עקבים, אוקיי? איך שאתם רואים. נעשה את זה שוב פעם. שאיפה, זרועות עולות מעלה, מבט אל כפות הידיים. נשיפה, זרועות דרך הצדדים, ראש למטה, סנטר אל בית החזה. עוד פעם אחת, שאיפה מעלה. ונשיפה, נוריד את הסנטר, נוריד את הזרועות. רגע ניתן פה מתיחה לצוואר. נניח את כפות הידיים על הברכיים. טיפה נניע את הצוואר אוזן ימין מעל כתף ימין, דרך המרכז. אוזן שמאל מעל כתף שמאל.
ככה בתנועה עדינה, חוליות הצבא, יש לנו שם 7 חוליות קטנות ועדינות, אז אנחנו לא רוצים לעשות סיבוב מלא, בייחוד לא על הבוקר, אלא פשוט תנועה עדינה כדי קצת לפתוח. נחזור חזרה למרכז, נרים את הראש בחזרה, נזרום שוב לצד הגוף, ממש נמתח עד קצות האצבעות, בשאיפה נתרומם, נרים את הזרועות למעלה, ובנשיפה נביא כפות ידיים אל בית החזה, נרכין מעט את הסנטר, אפשר לעצום פה עיניים, ורגע ניקח כוונה או נתכוונן ליום שיהיה, ליום שמגיע, נראה איזה אנשים אנחנו רוצים להיות היום, איזו איכות אני רוצה שתהיה נוכחת בי היום. אולי יותר הקשבה למי שמולי, אולי יותר הקשבה לעצמי, לצרכים שלי, יותר סבלנות, אהבה. ממש רגע לחשוב. ניקח פה שאיפה איטית פנימה, ונשיפה איטית החוצה. תודה רבה לכם. כמו שהיה תרגול מועיל, קצר, מועיל. ושוב אני מזכירה, אם יש בקשות לתרגולים ספציפיים, אתם ממש מוזמנים לפנות. ושיהיה המשך יום טוב לכולם. תודה שני, המשך יום טוב. יום טוב. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה שני. בכיף. אלופה.